וזה יכול להיות חוויות ילדות, חוויות נטישה, חוויות שילד מתבגר ונער, ואזעקות ולחצים, לוקח איתו לאורך כל הדרך. אבל יש נקודה אחת, כשאתה מסתכל, מיוחד אלה שמגיעים לשיעורים שכאן, כי זה שיעור שלא תשמעו בשום מקום, זאת עובדה. לא בגלל שזה אני, אלא בגלל שלשידורים האלה, לשיעורים האלה, יש אופי אחר. יש בהם משהו אחר לגמרי, מתוך כלל המציאות השוטפת. ולכן, כשזה ככה, אתה, מי שנכנס לפה, מבין שהדברים חייבים לשנות, קודם כל, לאנשים את החשיבה. אז אחד הדברים של מה שנקרא הרכבת המאספת, זאת שאספה את כל החיים של כל אחד ואחת. מאיתנו יש חיים קולקטיביים, שכולם חווים אותם בסטנדרט פחות או יותר די מקביל. שמתחיל מגן ילדים או מפעוטון, מהורים, מבית שיש לו סלון, שלושה חדרים, שני חדרים, מסך בסלון, מטבח בצד ימין, קיור בצד שמאל, מכונת כביסה, זאת אומרת סוג של מערכת שבלונית שנמצאת בכל מקום. המערכת המהווה את סגירת הגטו הכללי שאתה חי בו, היא בעצם מערכות שנקראות מערכות או מוסדות יותר נכון, שהם ממסדים אותך, שהם הופכים אותך למשהו שהוא תבנית. לא החלק האמיתי, לא שבך ולא שבך. גידלו פה סוג של מוטציה מאונדסת, שקוראים לה מורן, קוראים לו חיים, קוראים לו גרמאו, קוראים לו אשר, קוראים לו דוד, קוראים לו כל אחד מהאנשים שפה עכשיו יושב, וגם אנשים שסביבנו. למה זה כך? אתה גם תגידו, רגע, מה, אין לנו דעה, אין לנו מחשבה. אז תדעו שגם הדעה וגם המחשבה וגם הבחירה שלך הוחלטה בעבורך על ידי אותם גורמים שדאגו שתלבשי עכשיו ג'ינס, או תלבש עכשיו, תעשי גוונים בשיער, או שתשים עניבה וחליפה, או שתלך למכון כזה, או תלך למקום. זאת אומרת, כל הדברים האלה, בכל אגפיהם, הם דברים מאונדסים שאין לך שום ברירה אלא לקבל אותם ולחיות איתם. ורק יציאה, פריצה של המסגרת, אחרי שהבנת שעבדו עליך כל כך הרבה זמן, שאתה חי בעולמות של שקרים, של דברים שבעצם לקחו לך מבלי משים, אבל אני אעביר את זה רגע לאיזושהי מסגרת, מה שנקרא נומרטורית, זאת אומרת, מסגרת שאפשר לספרר מאחד והלאה. אז כך, הלידה שלך או שלך בארץ או במנידה הזאת, מפגישה אותך דבר ראשון, כשהגחת או יצאת או יצאת לעולם, עם כמה סמלים ויזואליים שהתינוק יודע לקרוא אותם. ומה הם הסמלים?